מדינה שלי. אתה מבסוט להיות פה? מדינה של טייקונים. אופטימי? אופטימי? איך אתה מצב עכשיו? איפה אתה מגיע? אני מחולון. אוקיי, ו? השתתפתי במחאה הקודמת, הרגשתי לי באוכלב, בבחירות הרגשתי שנתן תוצר, ועכשיו אני מרגיש את הריח של ההפגנות הבאות, המחאה הבאה, שהיא הולכת לרוקם את אור וגידים ונצליח. כן, אתה מרגיש שאנחנו מתעצמים? כן. מה זה, ככל שיענו אותנו כן הרבה וכן נפוץ? ודאי, הגזירות מחכים לאירוע מכונן שיוצאים את האנשים החוצה, והגזירות רק נותן דלק למחאה. בעזרת השם, בעזרת השם. הפיצוץ הבועה הזאת. תודה, תודה, תודה. איך קוראים לך? צור. צור, תודה, צור מחולון. שתיתי, שתיתי, תודה. נתנו לי קודם, תודה. יאיר, נגיד! יאיר, נגיד! אני צריך לקחת את האופניים שלי, נראה איך אני ממשיך. ספטמבר אני, אה? רגע, חברים, אני רגע לוקח את האופניים שלי, אופניים ירוקים, בטח משלם כבר הרבה כסף ונמשיך. נראה איך. רגע, קוד. שנייה.